השבוע היה עמוס בטמטום והזמן שלנו קצר, אז בואו נדבר על הדברים הגדולים ביותר שקרו בעולם הכדורגל השבוע. אז ריאל מדריד פיטרה את שאבי אלונסו, וזאת לאחר שריאל הפסידה בקלאסיקו 3-2 לברצלונה בגמר הגביע. אחרי המשחק שאבי ביקש מהשחקנים שלו ללכת להראות כבוד לברצלונה על הזכייה, אבל מנגד עמד אמבפה וקרא לשחקנים לעזוב את המגרש. קבוצה בכה בצד של אמבפה וירדו מהמגרש. אלונסו נשאר עצבני ובבוקר לאחר מכן עזב את ריאל מדריד. אני לא יודע מה איתכם, אבל לי לפחות זה נראה שאת ריאל מנהלים שחקנים ורודנים ולא אנשים שיודעים איך להביא קבוצה להצלחה אמיתית. במקום לתמוך בצ'אבי, מאמן שהביא עונה בלתי מנוצחת עם לברקוזן, החליטו להביא את ארבלואה, וכל זה בשביל להפסיד 3-2 לאלווס את המשחק אחרי. לאחר המשחק הרווחה אמר שכל שחקן ריאל מדריד חייב להסתכל על עצמו במראה. ואני לא מאשים אותו, הוא היה שם, הוא יודע מה זה לזכות בצ'מפיונס פעם אחר פעם אחר פעם, הוא ראה את הקבוצה שלו בזמנים הטובים, ועכשיו הוא רואה את הקבוצה שלו מתפרקת לו מול העיניים. עצוב. ואם כבר אנחנו מדברים על פיטורי מאמנים מיותרים, אז מנצ'סטר יונייטד החליטה להביא את מייקל קריק לאמן אותה עד לסוף העונה, וזה אחרי שהפסידו 2-1 להרכב השני של ברייטון, וסיימו בתיקו 2 עם ברנלי. כן, החלטה חכמה הייתה לפטר את אמורים. ביונייטד מאמינים ששינוי לוקח זמן, וכדורגל זה לא משהו שקורה בן לילה, ובגלל זה הם החליטו להביא מאמן שיעזוב בעוד חצי שנה. אבל עזבו את יונייטד והקרקס שהולך שם, גם לצ'לסי הגיע מאמן חדש. In English, manage, if you split the two words, it's man, age. You're aging men. You're aging men. עזבו, לא משנה. בכל מקרה, הם ניצחו את המשחק הראשון שלהם בגביע 5-1 על צ'רלטון, ואז הפסידו לארסנל 3-2. אחרי המשחק סליבה אמר שנמאס לו להישאר עם כיסים ריקים, והשנה הם רוצים לזכות בהכל. סבבה אחי, תדבר איתי בסוף העונה. קצת חדשות העברות, ז'ואאו קנסלו חוזר לברצלונה אחרי תקופה באל הילל בסעודיה, החתמה מצוינת לברצלונה, שחקן מצוין שהוסיף המון עומק ויכולת להגנה שלהם. טימו ורנר עובר לארצות הברית, אוקיי. גלגר חתם בטוטנהאם, אוקיי. וז'קלין עזב את הפועל פתח תקווה וחתם בסנדרלנד? מישהו עושה שם קריירה, אין סיכוי שזה אמיתי, what the fuck. בכל מקרה, מנצ'סטר סיטי משלימה עוד החתמה והביאה את סמניו שכבר הספיק לכבוש פעמיים ולבשל. הם אף פעם לא מפספסים. סיטי גם בדיוק השלימה את ההחתמה של גוואי מקריסטל פלאס, ועכשיו נראה שהארסנל יכולה להתחיל לדאוג לגבי האליפות שלה. וזהו, זה היה כל מה שמעניין בכדורגל השבוע. אם אתם רוצים להישאר מעודכנים, תירשמו לערוץ ותיתנו לייק לסרטון, ככה יוטיוב יצא לכם לראות סרטונים דומים. בתקווה שבשבוע הבא החדשות יהיו קצת פחות מטומטמות מהשבוע הזה, להתראות.